לאור. כן, סייעתא דשמיא, נעסוק היום בשאלה שבאה לפנינו בשבוע האחרון. יהודי גר בחריש, גר בצפון, היה לו רכב. הרכב יד שנייה, כמובן, או אפילו יותר, והרכב הזה כבר, מה שנקרא, מועד לתקלות. התקלה המרכזית שהייתה ברכב הזה, שהוא היה נוסע, ופתאום היה נכבה אוטו. טוב, הלך למוסכניק, המוסכניק בדק את האוטו, אומר, תשמע, זה בעיה של מחשב. המחשב של האוטו זה סיפור, אני מסדר לך אוטו, יהיה בסדר. טוב, השאיר את האוטו למוסכניק, סידר לו את המחשב. באמת, אחרי שהוא סידר את המחשב, נסע איתו איזה שבוע, כמה ימים, באמת האוטו לא נכבה באמצע. ואז אותו יהודי יקר מכר את רכבו ליהודי אחר שם בצפון. ברוך תהיה, עבדו חרמים, יישר כוח. והנה, אחרי יומיים, מתקשר הקונה למוכר, אומר לו, ידידי, מכרתי רכב, הרכב הפסיק לנסוע פתאום. אבל לו, מה אתה אומר? אני אמרתי לך, והמוכר באמת אמר לו, בשעת הקנייה, הייתה תקלה כזו, שהרכב היה נכבה פתאום, והלכתי למוסכניק, הנה הקבלות, הלכתי, תיקן, סידר את הבעיה של המחשב, זאת אומרת, שהאוטו לפי הדיאגנוזה של המוסכניק, אמור לעבוד בצורה תקינה. יכול להיות, כמו שאנחנו מכירים ויודעים, כל רכב ישן, כל שני וחמישי יכול להיות בעיה אחרת. זה לא בהכרח שמה שהיה שבוע שעבר, זה מה שיהיה שבוע הבא. פעם זה לגרים, פעם זה אני יודע מה, מצבר, פעם זה אלטרנטור, כל פעם סיפור אחר. אז זה לא בהכרח שזה בגלל הבעיה שהייתה אצלי. שואל היהודי, האם העסקה בטלה או לא? האם יש כאן מקום טענה על המוכר או לא? אז אנחנו נלמד את הנושא הזה של מקח טעות בעזרת השם, ככל שייתן הזמן. אז ככה, יש לנו בסימן רש למד ב' בחושן משפט, סעיף ג' המוכר לחברו קרקע או עבד או בהמה או שאר מטלטלי ונמצא במקח מום שלא ידע בו הלוקח מחזירו אפילו לאחר כמה שנים שזה מקח טעות הוא בתנאי והוא שלא ישתמש במקח אחר שידע במום אבל אם ישתמש בו אחר שראה המום הרי זה מחל ואינו יכול להחזיר זאת אומרת יש לנו דין של קניינים זאת אומרת אדם קנה חפץ זה שלו הוא לא יכול לבוא ולומר לא נראה לי בוא אני רוצה להחזיר את זה בחזרה אלא אם כן מצד המנהג של המקום מדינה דמלכותה ומנהג המדינה שהם נוהגים שתוך תקופת זמן מסוימת אפשר להחזיר את החפץ, מקבלים החזר או מקבלים זיכוי, כל מקום לפי המנהג שלו. אבל מעיקר הדין של דין תורה, מרן פוסק בסימן קפ"ט, בתחילת הלכות מקח וממכר, שם מרן פוסק שאחר שנעשה העסקה, פסקו, גמרו את העסקה ועשו אותה כמו שצריך, כל הקניין הראוי לו בכל דבר, אז אין שום אחד מהם יכול לחזור בו. כך אומר מרן שם סימן קפ"ט סעיף א', אין המקח נגמר בדברים וכו', אבל אם שגמר את המקח כל דבר ודבר כראוי לו קרקע לפי קניינו ובעלי חיים לפי קניינם ומטלטלים לפי קניינם ולאחר שנגמר המקח כל אחד לפי קניינו אין שום אחד מהם יכול לחזור בו אפילו לא היו עדים בדבר. שמה לא היו עדים? מה? בכלל לא מחויב? אין כזה דבר. עשו קניין, אם זה דבר שקניין שבו זה משיכה אז זהו, אחרי המשיכה, אין אפשרות לחזור. אלא אם כן רוצה למכור לו את זה בחזרה. בסדר, אין בעיה שימכור לו בחזרה. אבל אם אחד הצדדים לא מעוניין לחזור, אין הצד השני יכול לקוף אותו לחזור בו מהעסקה. זאת אומרת, אם הלוקח רוצה לחזור בו, הוא לא, אם המוכר לא מסכים, הלוקח חייב שלם. אם המוכר רוצה לחזור בו, והלוקח רוצה, לא רוצה לחזור בו, המוכר לא יכול לקוף את הלוקח לחזור בו. וכן על זה הדרך. למה? ככל שנעשה העסקה כדין, שהיה קניין הראוי לכל דבר בעניין, ממילא, שוב, אין אפשרות לחזור במאה העסקה. יפה. מתי כן אפשר לחזור במאה העסקה? אז או, כמו שאמרנו, אם מסכימים.
אם מסכימים, הוא מכיר, מסכים למכור לו את זה בחזרה, בסדר, אין בעיה. אופן שני, כאשר היה הונאה, אם היה פה מחיר גבוה מעל שטות מהמחיר מהשער שבשוק, אז יש לזה דין של הונאה שמבטל את העסקה. אופן שלישי, כאשר נעשה או נתגלה מום במקח. כאשר נתגלה מום במקח, אז ממילא שוב אין אפשרות, יש אפשרות לחזור בו מהעסקה. למה? כיוון שהמקח, המום מבטל את העסקה. הגמרא לומד, הפוסקים לומדים את זה מהדין של גמרא במסכת כתובות, שאישה, אדם לקח אישה והתגלה במום, אז זה נקרא מקח טעות, זה מבטל את הקידושין. למה? כי הוא קידש אותה על דעת שהיא שלמה, והתברר שיש לה מום. אותו דבר גם כן בכל העסקאות שאדם עושה עם חברו. קנה חפץ, התברר שיש בו מום, העסקה בטלה. לא, לא הבנתי. גלה אחר כך. אם אמר לו בראש, הוא הסכים על דעת, כן. יפה, זה נקרא מקח טעות, מצוין. עכשיו, אומר הרב המגיד, אם היה דבר שהלוקח יכול להבחינו לאלתר, ולא יקפיד לעשות כן, והמוכר מחר לו סתם, אינו חוזר. זאת אומרת, הוא היה יכול לבדוק באותו רגע מה קרה, מה קורה עם החפץ הזה. האם החפץ הזה הוא טוב או לא טוב? והוא לא בדק. והוא קנה את זה ככה בסתם, אומר הרב המגיד, הוא לא יכול לחזור מהעסקה. הוא לא יכול להגיד לו, שמע, חסר פה את הדבר הזה והזה, המקח פה לא שלם. למה? כי כיוון שיכלת לבדוק ולא בדקת, זה בעיה שלך. אבל יש הגבלה בדין הזה, האחרונים פה מפלפלים מדברי הרב המגיד, האם זה בדעת הרמב״ם או שזה חולק על הרמב״ם, והאם זה בכל מצב. כגון למשל דוגמה, דבר שאין דרך בני אדם להסתכל בו. למה? כי רוב המוצרים הם שלמים. כמו שאמר לי מישהו, הוא קנה איזשהו מוצר שיש בו איזה ראש בשביל לרסס את החומר שיש בתוך המחל. הוא פותח את הקופסה, אין את הראש שלוחצים עליו בשביל לא זה. זה נקרא שבזה דיבר הרב המגיד? לא. למה? כיוון שהמציאות הרווחת, שתמיד בדרך כלל יש את הפייה הזאת שלוחצים עליה, וזה דבר מוזר שקרה שאין את הפייה הזו, אז זה לא אומרים, היה לך לבדוק, כי בדרך כלל אין את הבעיה הזאת. וכן על זה הדרך. עכשיו ניגש, נתקרב יותר לעניין של הנושא שלנו. מה קורה הדין כאשר התברר שיש באמת מום במקח, אומר המוכר לקונה, תשמע, אני מבין שיש פה בעיה, אני מוכן לסדר את הבעיה, אבל בואו לא נבטל את העסקה. האם יש מקום לטענה הזו או לא? אז אומר מרן בסימן רש למד בצע עם ד' אין מחשבין פחת המום. אפילו מחר לו כלי שווה 10 דינרים, ונמצא בו מום המפחיתו מדמיו איסר, מחזיר את הכלי, ואני יכול לומר לו אלך איסר פחת המום. שהלוקח אומר בחפץ שלם, אני רוצה, בעוד שמה, כמה עולה חפץ שלם? 100 שקל? עכשיו נתברר שיש לך פה מום, קח 10 שקל ונתקזז. יכול לוקח להגיד עוד שמה, אני לא באתי לפה להתקזז או לעשות עסקאות, באתי לקנות מוצר, המוצר לא שלם, שלום, אני לא רוצה את העסקה הזו. זכותו של הלוקח לבטל את העסקה. וכן אם רוצה הלוקח לקח פחת המום הרשות ביד המוכר, זאת אומרת אם הלוקח אומר לו, שמה, אני מוכן לספוג את זה, תביא 10 שקל, אני, עשינו הנחה על זה, על המום הזה. והמוכר אומר, שמע, לא רוצה למכור לך את זה ככה, למה זה פוגע בשם שלי? יגיד שאני מוכר פה חפצים פגומים, לא רוצה. אומר מרן, הרשות ביד המוכר לומר, או קח אותו כמו שהוא, או תיקח מעותיך ואחזר לי מקחי. עכשיו, שולחן אור מביא מקרה, מעשה שהיה, זה היה תשובת הראש, מעשה שהיה, ראובן שמכר לו בתים, שמכר לשמעון בתים, בעיר אחרת. ולפני שנגמרה העסקה, באו גויים לבתים שם ועשו שם נזקים בדירות האלה שהוא מכר לו. וקלקלו קצת מקומות ועישנו הכותלים ועקרו דלתות הבית והחלונות. שמעון אומר לו, תשמע, אני לא, אני באתי לקנות דירה, מה שנקרא, דירה מהקבלן, שבאים רק לעשות פוליש ונכנסים. עכשיו אתה יודע מה שכבר קורה שם? אין חלונות, דלתות עקורות ממקומם, הכל מנופז שם, לא מתאים לי בעסקה הזאת. וראובן טוען, שכיוון שהוא מום עובר, ינקל לו מן הדמים כדי שיחזיר הבית לקדמותו ויקיים המקח. אומר לו ראובן, מה הבעיה? אני שלח את האיש מקצוע שלי, הוא מטפל, מחזיר את הכל כמו שהיה, מה, למה אתה לרוץ? עוד שבוע, הכל חוזר חדש. שמעון מתעקש, אומר, לא רוצה, לא מעניין אותי. אני רציתי להיכנס בראשון לחודש, לא מסתדר, אני לא רוצה את העסקה. האם
נקשיב לשמעון הקונה שמתעקש לבטל את העסקה, או שנאמר לא, סוף סוף זה מום עובר. דירה זה נדלן, נכסה דלה ניידה. זה דבר שעומד. אז פה ושם שיפוצים ותיקונים, ואפשר להיכנס לדירה בלי שום בעיה. אז המקרה שמה שכתוב, קודם מר המקח נכנסו הגויים בבתים, ואז רוצה שמעון לחזור בו. אז אומר, אומר המרן, וכאן זה תשובת הראש, וכך פסק מרן, שכיוון שהוא מום, אומר, אומר הראש, שוכל ערוך, הדין עם ראובן, מי זה ראובן המוכר? זאת אומרת שכיוון שזה מום עובר, מתקבל את טענתו. מה באמת החילוק? מה המודד שבאמת נקבל טענה המוכר שיהיה אפשר לקיים את העסקה למרות שהתגלה כאן מום, שהתחדש כאן בעיה, ומתי נאמר לו שלא שומעים מלובב שצריך לבטל, יכול לבטל את העסקה בכל מקרה? אז נתיבות המשפט מסביר כאן על המקום את החילוק שבדבר. כאשר זה תיקון, מה שנקרא כעין תיקון קוסמטי, זאת אומרת, אין פה מציאות של פנים חדשות באו לכאן. הדירה היא אותה דירה, המקום הוא אותו מקום, גודל הדירה, אותו גודל, הכל בסדר. רק מה? שם חלון, פה דלת, וכן על זה הדרך, זה אני אומר, שמה, העסקה היא כמות שהיא. הנה הוא מוכן לעמוד בשלו, הוא סופג את הנזקים, הוא מסדר לך את זה כמו שהיה מלכתחילה. זאת אומרת, הוא עומד בדיבורו כמו שהיה המקח מלכתחילה, ולכן כיוון שכן, המקח, העסקה קיימת. אבל כאשר מדובר שבאשר מגיע, אומר, שמה, לפי התקנים של המהנדסים מתברר, חייבים להרוס את הדירה. הדירה הרוסה מהיסוד, צריך לבנות אותה מחדש. פה, כיוון שצריך לבנות את הכל מחדש, זה נקרא פנים חדשות באו לכאן. במקרה כזה, באמת יכול הלוקח לבטל את העסקה, ולא להגיד למוכר, שמה, יכול להגיד, אני לא מוכן לחכות עד שתבנה את זה מחדש. למה? כיוון שזה מציאות חדשה, אז זה מבטל את העסקה לגמרי. אז הנה התקדמנו, שמקח טעות, הוא דבר שהוא משתנה לפי העניין. א', כבר ראינו את הרב המגיד. מה שאמרת לגבי הסטרס, כן. זה אם הקונה, הוא לא ידע שזה לא טוב. הרי אם הוא ידע שזה לא טוב, הוא בכל זאת קנה את זה. ברור. ברור, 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 ברור. מדובר שהוא קנה אריזה סגורה, ובדרך כלל אריזות סגורות, יש תו תקן לכל מפעל, מוציאים מוצרים שלמים, ואמור להיות את הפייה הזאת. הוא פותח, רואה שאין את הפייה. מה, נגיד הרב המגיד, למה לא פתחת את הקופסה בחנות? לא מקובל. בפרט שברוב המקומות אתה פותח את הקופסה, איך אומרים, נגעת, נסעת. אתה לא יכול אחרי זה להגיד, שמע, אתה קח את זה בחזרה. אלא אם כן המוכר מוכן לעשות לך טובה. אבל בדרך כלל, אם אתה פתחת, זה בעייתי. אז הוא לוקח את זה הבית, הוא סומך על זה שככה רוב המוצרים הם כאשר מגיעים לחנות, מגיעים שלמים. אז פה לא שייך את הדין הזה של הרב המגיד, ובאמת יכול לחזור בו מהעסקה. אני חושב שאתה נותן מנותר. כן. ושתיים או שלוש מהדברים, באחד היה בקושי, בלי עבד. ואז התקשרנו, חברת הדשאי, התקשרנו לחברה, וכל המוצרים שלהם ממש טובים. התקשרנו לחברה, וחברה אמרה שהיא תתן לנו חדש, אחרי פסח. והם רוצים לתת פיצוי. השאלה היא, השאלה אם הפיצוי הזה, יש בזה דין של ריבית אולי? לא, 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 לא. פה, קודם כל, ריבית שייך בדרך מקח א', ב', יש מנהג המדינה. מנהג המדינה כאשר, היום אני תראה הרבה מוצרים, כתוב עליהם, אם נהניתם מהמוצר, ספרו לנו, ואם לא, תקשרו אלינו, שלחו אלינו לדואר זה וזה, ואז מפצים את זה. לא נהניתם, ספרו לנו, נהניתם, ספרו לחברים. יפה. כן, ואז הם שולחים, מפצים את הקונה בכמה מוצרים. יפה. אז מילה זה המנהג, כיוון שכן, זה הדעת המנהג, כן. יש מוצרי חשמל, כן. שהפותח על רשת החלה, הוא מוכן לתקן, לא בעיה, זה אחריות. אם אני יודע שיותר טוב, נ אם באמת על פי המומחים זה ככה כמו שטוען הלוקח שבאמת זה לא דומה מוצר מתוקן למוצר חדש אז זה טענה שלו טענה הוא אומר עוד שמה, באתי לקרוא מוצר חדש לא מוצר יד שנייה, לא מחודש מוצר חדש כמו כאין הסברה של הנתיבות שראינו עכשיו אם זה דבר שהתיקון פה הוא דבר שהוא מציאות חדשה לא על זה דיברנו הדירה היא עם השיפוצים שדיברנו מקודם שברו חלונות, עקרו דלתות. אם אני מחזיק דלתות, מחזיק חלונות, אין הבדל בין דירה יד שנייה ליד עשירית, זה לא משנה. זה אותה דירה, אותו מקום, אותו איכות, אותה כמות ברזל בבניין, ואותו מחיר גם כן. למה? כיוון שזה לא שינה משהו מהותי בדירה. כאשר הכותל היה רעוע, ואני עכשיו בונה כותל חדש, זה פנים חדשות, לא על זה הייתה העסקה. זה לא גם המקרה של כבודו. אם כאשר הוא קיבל את המוצר, על דעת, תקראו מוצר חדש, מוצר חדש, עובד, מטטה חדש, מטטה טוב, כמו שאומרים.
עכשיו אחרי שהוא מעבר תיקונים, הוזיז חוט, לא הוזיז חוט, שבר איזה פלסטיק באמצע התיקון, שבר לא אותו דבר. אחר פחותיים יכול להתנס איזה רטיבות כי בפלסטיק נשבר, או החוט במקום הזה זה המגעים שלנו משחקים, הוא לא רוצה להשיג עם זה, רוצה משהו חדש. טענתו תתקבל בית הדין. טוב, נתקדם עוד. יש לנו כמה סוגי מומים שראינו במרחבי חושן משפט, במקח, בעסקאות שאנשים עושים. דוגמה אחת, בסימן רש חף דלת, מביא מרן שמה, אדם עשה עסקת חליפין בשל בהמות. אומר לו, תשמע, אני מושך את הפרה שלך פה, נמצא בדיר שלה במושב, אני מושך את הפרה שלך פה, כי אני רוצה פרה, למה? הוא עושה איזה חתונה, הוא צריך בשר לחתונה, הוא מושך את הפרה. אני בתמורה נותן לך חמור. אתה יש לך פה עניינים של משק שאתה מנהל, אתה צריך חמור בשביל המשק שלך. החמור שלי נמצא במושב ליד. אני מושך את הפרה פה, והחמור נקנה לך כשהוא שם. אין בעיה. סגרנו את העסקה, משכתי את הפרה, ועל דעת שהוא קונה את החמור. טוב, נסענו להביא את החמור מהמושב השני, ומוצאים שהחמור כבר אינו בין החיים. מה הדין? אומר מרן, זה גמרא במסכת בר מציעא, כל מי שנולד ספק ברשותו, עליו להביא ראיה. כיצד? המחליף פרה בחמור, ומשך בעל החמור את הפרה, ולא הספיק בעל הפרה למשוך החמור עד שמת החמור. על בעל החמור להביא ראיה שהיה חמורו קיים בשעת משיכת הפרה. וכן כל כיוצא בזה. בעל החמור הוא זה שצריך להביא ראיה שהחמור מת מתי? אם החמור מת לפני העסקה, מי אמור לספוג את מיטת החמור? בעל החמור. אבל אם החמור מת אחרי העסקה, אחרי שהוא משך את הפרה, מי אמור לספוג את המיטה של החמור? הקונה, דהיינו, בעל הפרה של לשעבר, יפה. בשביל שנדע בדיוק את הזמן, צריך להביא ראיה. הביא עדים שהיו בשעה כזאת, בשידור חי מול הקונה והמוכר, ומול החמור, והם רואים מתי מת החמור, יודעים בדיוק לוודא שהחמור מת לפני או אחרי העסקה, כדי שנדע להחליט מי אמור לספוג את מיטת החמור. אומר הרמה, הגהה, ויש עמוד על בעל הפרה להביא ראיה. ומאחר שקנה החמור בכל מקום שהוא, הרי היה ברשות הבעל הפרה, ועליו להביא ראיה. כמו נדבר סמוך לנת הבח. וכו'. זה דוגמה אחת, כן? דוגמה שהחליף פרה בחמור, בית החמור לא יודעים איפה, אמרנו פה הלכה, מרן פוסק, שעל בעל החמור להביא ראיה. נתקדם עוד דוגמה. אחרי זה אנחנו נצטרך לסדר את הדברים, מתי אומרים מה? איך, מה קובע את הדין בזה? נתקדם. סעיף ב' בסימן רש חף ד', מחט שנמצא בעובי בית הכוסות. אדם קנה בהמה, כבש, פרה, שיש כיתה בשעי בשר לחגים, לשמחות בעזרת השם. טוב, והנה נמצאת מחט שנמצא בעובי בית הכוסות, ונקבע אותו נקם מפולש. זאת אומרת, זה מטריף את הבהמה. אם זה מטריף את הבהמה, זאת אומרת, לא שווה כלום, זה שווה לערבים, כמה זה שווה? במקום שווה בהמה, נגיד בהמה שווה 2,000 שקל. בהמה שאפשר לעשות ממנה בשר, ואם בסוף נמצא שהיא טרפה, היא שווה אולי 700 שקל, אני יודע מה, 600 שקל, לך לערבים, תקור את זה לערבים. מה הדין? אם נמצא עליה קור דם בידוע שזו נטרפה קודם שחיטה, לפיכך, אם הגליד פי המכה, נהיה כמו איזה קרום כזה על פי המכה, בידוע שזו נטרפה 3 ימים קודם שחיטה. לא הגליד פי המכה, הרי זה ספק, אתה בא להביא ראיה. שמה? שקודם לקיחתו נטרפו. למה? שהרי ברשותו נולד הספק. אם לא הביא ראיה, ישלם אדמים למוכר. אז אמרנו, יש לנו סימן. אם יש גלד של פצע על המקום הזה ביום בית הכוסות, אם זה קרה אחרי שפצע, אין גלד. הגוף לא מייצר. אם זה היה אחרי השחיטה, לא אמור להיות גלד. אם יש גלד, זה אומר שהיה לפני השחיטה. שאלה כמה זמן היה לפני השחיטה, אז תלוי. אם נמצא עליה קור דם, טרפה קודם השחיטה. ואם הגליד, אנחנו יודעים שכבר עבר 3 ימים. יפה. בינתיים מצאנו פה שתי מקומות, שתי דוגמאות, גם של מיטת הבהמה וגם של מום בבהמה, שאנחנו רואים שמה הדין, שעל זה שזה נמצא ברשותו, הוא זה שצריך להביא ראיה. עכשיו מה קורה דוגמה אחרת? דוגמה נוספת, שדנו בה קצות החושן והנתיבות המשפט, שם בסימן הזה, בסימן רש חף ד'. כאשר אדם קנה חפץ
עשה עסקה, ישבו במשרד, סגרו את העסקה. עשו קניין, קניין סודר או קניין חליפין, ועשו את העסקה. והנה, יורד לשטח לקחת את, את המוצר שהוא בא לקנות, כן? אין מוצר, נגנב המוצר. האם גם פה נאמר שהולכים אחרי זה שנמצא ברשותו, כרגע עכשיו מי עכשיו, אצל מי זה נמצא? אצל הקונה. האם הוא צריך להביא ראייה כמו שראינו לגבי פרה, כמו שראינו לגבי פרה וחמור, כמו שראינו לגבי בהמה שמצאה מחת בבית הכוסות, או לא? מחלוק לקצות החושן והנתיבות. לפי הקצות, אומר הקצות, הדין בגניבה יהיה שרק כאשר המום הוא בגוף הדבר, אז חזקת הגוף היא חזקה חזקה, אני ממשיך אותה ואומר, זה ימשיך כמה שיותר קדימה. למה? קדוש ברוך הוא ברא את הגוף בריא ושלם, להגיד שקרה פה איזה מום, אני אומר שזה קרה כמה שיותר מאוחר. בדוגמה של גניבה, זה לא חזקת הגוף, גניבה יכולה להיות בכל רגע נתון. אין איזושהי חזקה טבעית שתאמר לך שלא השתנה המציאות. בגוף יש חזקה טבעית שהגוף אמור להיות מתפקד, ואם פתאום קורה איזשהו משהו, זה דבר שהוא לא שגרתי בכלל. אז זה הפך החזקה הטבעית של הדבר. זה דעת הקצות. דעת הנתיבות שאין הבדל. גם בגניבה אותו דבר. כיוון שהמציאות הסטנדרטית הייתה שזה היה ברשותו, ברשות הזו, וממילא זה אמור להיות כאן, אתה עכשיו הקונה, אתה עכשיו צריך להביא ראיה שזה נגנב בזמן שלפני כן. אנחנו טועים לומר שזה נגנב כמה שיותר מאוחר. אם זה כמה שיותר מאוחר, זה מסתם הנגנב רשות שזה היה פשוט אצל הקונה. יפה. נתקדם לעוד דוגמה. אומר מרן, בסימן ר' ל"ב, סעיף י"ב, טרפות דסירחה. אומר מרן, הוא הדין דמבטל מקח, ויש חולקים. אנחנו יודעים שבריאות של בהמה יש נושא שנקרא סירחות הריאה. סירחות הריאה זה כאשר יש נקב בריאה, יוצא מהריאה סוג של ריר כזה, שנקרא סירחה. יש אופנים שזה כשר, יש אופנים שזה פסול, תלוי לפי הדעות, דעת שולחן ערוך, דעת הרמ"א, כמבואר הדין ויורה דעה. עכשיו, הוא בא לבדוק את הריאה, הוא רואה יש סירחות בריאה. אם יש סירחות בריאה, בהמה טרפה. אם הבהמה טרפה, לא שווה העסקה. האם זה סיבה לבטל את העסקה או לא? אומר מרן שתי דעות, סתם ויש. בסתם הוא פסק כמו הרמב"ן, וביש הביא דעת רבנו אפרים. מה הרמב"ן סובר? טרפות דסירחה הוא הדין דמבטל מקח. מה הסברה לומר? שיש שונה טרפות בסירחה מדוגמה המחת שנמצא בעובי בית הכוסות. מה ההבדל? מה יכול להיות ההבדל? אז סירחה זה דבר שראותה שעלולה להיות הרבה. ידוע שבבהמות יש בדצים שמוצאים שם 40% רק חלק. יש מקומות רק 20% חלק. זאת אומרת, זה דבר שהוא מאוד מאוד מצוי שיש סירחות בריאה. לעומת זאת, כן, דברים שבאים עם ה... כן, נכון. לעומת זאת, מים, מחת בבית הכוסות, זה דבר שהוא לא מצוי. למה שיכנס מחת והגיע לבית הכוסות? מגנטים, כן, בשביל לחסוך שלא יהיה בעיות, נכון, נכון. אז מחת בבית הכוסות זה פחות מצוי. סירחה בריאה זה דבר שהוא מצוי מאוד. וזה כבר יהיה יותר דומה למקרה שלנו. רכב ישן בדרך כלל עלול להיות בו רעותות. זאת אומרת, עלול להיות בו תקלות. למה? מטבע הדברים, חוק הטבע שהקדוש ברוך הוא ברא בעולמו, שכל דבר גשמי מתיישן. ככל שהוא מתיישן, מתרבים בו התקלות. אז ממילא, הדין בזה, מחלוקת שתי דעות ברמב"ם בשולחן ערוך. השולחן ערוך סבר, טרפות דסירחה, הוא הדין דבטל המקח. למה אומר הרמ"א? דהואיל והווה דבר דשכיח, הווה לה להתנויה. דבר שהוא מצוי, צריך להגיד את שמה מפורש. אני סוגר איתך את העסקה, אני קונה את הפרה, על דעת שהריאות, אני מוציא אותם חלק. אם לא, אני מחזיר את זה לך, תמכור את זה בשוק הערבי, תעשה זה מה שאתה רוצה. אני קונה את זה על דעת שזה חלק. למה לא התנית? הרי אתה יודע שעלול להיות פה מצב כזה, שאתה מקבל פה בהמה עם שיחות, מזה שלא התנית. זאת אומרת, קיבלת על עצמך
שגם אם וכאשר יימצא סריחות בריאה, אתה מסתדר עם זה. אתה תיקח את זה לשוק הערבי, קורא את זה בוואדי ג'וז, אני יודע באיזה מקום, תסתדר עם זה. לא קשור אליי. אני מבחינתי סיימתי את העסקה. לכן, זה מה שמרן סתם, כדעת הרמב"ן שסובר ש... סליחה, זה דעת החולקים, דהיינו דעת רבי אפרים ודעימה, שסוברים שזה לא מבטל, שזה... עוד פעם, טריפות השיחה הורדים זה מבטל למקח, למה? כיוון שזה שכיח, אז זה... מחילה. אם זה שכיח, אם זה שכיח, זה סברה להגיד שמה? אם זה שכיח ולא התנתה, שזה לא מבטל את העסקה. יפה. זה כמו יש חולקים, זה רבנו אפרים. דעת מרן לא ככה, דעת מרן שגם זה מבטל את המקח. אפילו שהוא לא התנה. מעניין. זה הדוגמה, אנחנו כבר נמצאים בדוגמה הרביעית כבר. כן? נחזור מה ראינו עד עכשיו. ראינו דוגמה של מחל בבית הכוסות, ראינו דוגמה של מתח המור, ראינו דוגמה של נגנב, ראינו דוגמה של טרפות בסריחה. עכשיו נלך נגיע לדוגמה החמישית. מה הדוגמה החמישית? שם בשולחן ערוך בסעיף תת זין. ראובן שמחר לשמעון גבינות. ולאחר שלושה ימים פתחם, הוא מצאם ברוכבות ריקבון גדול. זה גם כן תשובת הראש. אדם קנה גבינות, מצא שזה לא ראוי להכילה. פתח את הקופסה של הגבינות, רואה העסק רכוב לגמרי. אומר מרן, ישאלו לעושה גבינות, בכמה זמן ראוי לבוא ריקבון וריפוש כזה? אם יאמרו שנעשה הריקבון בבית המוכר, נמצא שהיה מקח טעות. אם הדבר ספק, המוציא מחברו עליו הראייה. זאת אומרת, פה מרן לא אמר באופן אוטומטי, כאן נמצא, כאן היה. הוא לא אמר באופן אוטומטי, זה מקח טעות. לא, מרן פותח את זה. אם זה ניתן לברר על ידי המומחים, שזה מרוכב כבר מאז, אומר מרן מה הדין, אז באמת בטלה העסקה. ואם זה ספק, המוציא בחברו עליו הראייה. ולמעלה ראינו שטרפות השיחה בבטל המקח. מחל בבית הכוסות, אמרנו כאן נמצא כאן היה. מתח המור, כאן נמצא כאן היה. זאת אומרת, אומרים שאיפה שזה היה, שם זה קרה. תביא ראייה הפוך אתה. למה אתה לא מעורר ספק? תביא מומחה, תביא משהו, מה ההבדל? אז אסמה כאן על המקום מביא ביאור בעניין. אומר אסמה, ולא דמי למוכר לחברו בהמה לשוחטה ונמצא טרפה, ואין ידוע אם קודם הקנייה או אחר הקנייה נטרפה. ששם ראינו שמרן פסק שהיה לוקח להביא ראייה. ורק אם אין לו ראייה, מוציא המעות מידו. למה? דשני אתם דמעמידין הבהמה על חזקתה. וסתם בהמה אינה נטרפת. וברשות הלוקח נעשה הספק. ואמרינן, כאן נמצא, כאן התהווה המום. עוד פעם, דבר שהוא בגוף אדם, בגוף הבהמה, יש את החזקה הטבעית של הגוף, שזה לא אמור לקרוא לזה שום דבר. אז אני אומר, כאן נמצא, כאן היה. אם כאן אני מוצא את ה... ברשות הלוקח אני מוצא את המום, אז אני טוען למה שזה קרה שמה, לא קרה במקום אחר. מה שאין כן גבינות, דאין להם חזקה. למה? כי רוב גבינות כשהתיישנו, דרכן להטליע. אז לכן, בגבינות זה סיפור אחר. עוד פעם, בגבינות אני יודע שהוא הולך להתקלקל. חלב לא הולך להישאר לנצח טרי. יש תאריך, יפה. גבינה, יש איזשהו... לא משנה, אבל גם אז גבינה הייתה מחמיצה. גם אז גבינה הייתה מחמיצה. יש בעיה, אני לא יודע אם זה קשור לעניין, יש בעיה. כי יש חוק, החוק אומר שאדם שקנה מוצרי חלב, היה בהתחלה של... היום אמר לי, השבוע אמר לי בזול בגדול, ליד הבית שלי, הוא אמר שאין יותר דבר כזה. הוצאת את המוצרי חלב מהחנות, נגמר הסיפור. הוא לא יכול לקבל את החזרה. אסור לו. הוא אומר שזה הוראות של משרד הבריאות. מה זה? שאלה מה אנחנו עושים עכשיו. אם אדם קנה שקית חלב, מה זה בעקבות העבודה קולקה, לא יכול להחזיר אותה. למה? סגור לנו. סגור לנו. סגור לנו. סגור לנו. מה זה? סגור לנו. אתה עכשיו נוגע במנהג המדינה. כן, אפשר. אבל אם קנית את האחוז השומה,
הילד בא הבית, אתה אומר, תשמע, זה לא מתאים. האמא אמרת, זה לא מתאים. כן, טוב, בכל אופן, במקרה שאתה מדבר עליו, זה, אתה מדבר על פי הוראות משרד הבריאות. זאת אומרת, זה כבר, אתה חוזר לעניין של מנהג המדינה. תמיד, בכל נושא ש... טוב, אבל בכל אופן, אז תשמע כלל גדול. וזה עיקר גדול בכל דברי המסע ומתן. הולכים אחר לשון בני האדם באותו מקום ואחר המנהג. זאת אומרת, כל מה שאנחנו מדברים בחושב משפט, בהלכות שקשורות לענייני עסקאות, במקח או במקר, זה מאוד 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 תלוי במנהג. זאת אומרת, אני חסם לחנות, אה? שפת השוק, מצוין. זאת אומרת, אני חסם לחנות, אני יודע שיש מה שנקרא ברומא תהיה רומאי. אתה יודע שיש פה יש כללים. הכללים בפרט בנושא הזה של קניית מוצרי מזון, שהולכים לפי הוראות משרד הבריאות. למה? כי אתה רואה, המציאות היא שיש כל מיני, שם סלמונלה, פה סיפור כזה, ו... אז אנשים לא, אז המדינה לא לוקחת ריזיקות, וקובעת כללים כדי למנוע הרעלות מבני אדם. אז אם מלא, פרט שדבר הזה שבאמת פרט זה כבר נוגע בבריאות של בני אדם, זה כבר יותר חמור, אבל אפילו בלי זה, עצם הדבר שנקבעו כללים במדינה, שהמחירה תעשה על פי הכללים האלה והאלה, זה מחייב את הצדדים. למה? כי כשהקונה בא לקנות, הוא בא על דעת המנהג, והמוכר מחר על דעת המנהג, וזה קובע. וכיוון שכן, אם באמת הכללים השתנו, וזה לא איזו המצאה של המוכר, כי הוא לא רוצה להחזיר לך את הזהו, אלא באמת זה ככה, אז באמת זה מחייב, כיוון שכמו שאמרנו, הולכים אחרי המנהג. אנחנו מדברים באופן שאין מנהג. בדוגמה שלנו לגבי הרכב, יש לנו בעלו כמה דוגמאות. דוגמה אחת, נקב שנמצא בבית הכוסות. מה חשבת בבית הכוסות? מת החמור, נגנב החמור, שיחות בבית בבריאה, גבינות שהתקלקלו. בכל המקומות הללו, אנחנו רואים שהדינים משתנים לכאורה בין אחד לשני. מה ההבדלים בין הדברים? אז אומר הסמ"ק, כמו שכבר התחלנו להגיד אותו, שגבינות אין להם חזקה. זאת אומרת, נקב, מחט בבית הכוסות, כן? או מיטת החמור, כל אלה יש להם חזקה של הגוף שאמור להיות תקין, אמור לעבוד כמו שצריך. אבל לעומת זאת, כאשר מדובר בגבינות, גבינות אנחנו יודעים שמה? שהמציאות שלהם, שהן מתקלקלות. זה על דעת כן תקונן, אתה יודע שיום אחד זה מתקלקל. אז... כן, טוב, בסדר, בסדר. אבל בכל אופן, פה הוא פתח את זה מצב פה קלקול גדול. האם הקלקול גדול? אז הקלקול הגדול הזה, אומר הסמ"א, כיוון שאין להם חזקה, אז מלא זה דומה ליין שהחמיץ, שהדין הוא שלא אומרים שנעמיד אותו על חזקה. למה? דבר שהוא עשוי להתקלקל, אין לו חזקה. מה הרעיון של חזקה? חזקה זה אומר שעד עכשיו היה מציאות מסוימת, למה שנגיד שזה השתנה? אני ממשיך את המציאות כמו שהיה. זה אומר הסמ"א, אני יכול להגיד על דבר שאני יודע שבדרך כלל המציאות של החזקה היא דבר שהוא מתמשך וקבוע. אדם בריא, הוא אמור להמשיך להיות בריא עד 120, כך אומר הרמב״ם. אם תשמור על הגוף, על המכונה שהשם נתן לך, כמו שצריך, תאכל בריא, תעשה פעילות גופנית, תעשה מה שצריך, אתה לא אמור למות לא מזקנה. רק מזקנה אתה אמור למות. כך אומר הרמב״ם, הוא ערב על זה, הרמב״ם הוא שערב על כך. לא לאכול אכילה גסה, לא להיות עצבני, לעשות פעילות גופנית, לאכול דברים שמועילים לגוף בכמות הראויה, אתה אמור לחיות עד 120, כך אומר הרמב״ם, אני ערב לו. זאת אומרת, לגוף יש חזקה טבעית שהוא יתפקד כמו שצריך. אותו דבר גם בבהמה. אז כיוון שכן, לא אמור להיות בגים בבהמה הזאת, לא אמור להיות תקלות. אתה עכשיו אומר שהתקלה קרה לפני כן? אולי קרה עכשיו. למה להגיד שקרה לפני כן? יש חזקת הגוף. חזקת הגוף אומרת לי, תמשיך אותו הלאה. זאת אומרת, זה הכי מאוחר שיכול להיות שזה קרה, אני אתלה את זה בזה. זאת אומרת, שמסתבר שזה היה בהתאברות על פי החזקה, שמתי זה קרה? אחרי העסקה. כיוון שאני תולה למשוך את הזמן של החזקה כמה שיותר מאוחר, כי למה להגיד שזה השתנה לפני כן? יפה. אבל בדבר שהוא עשוי להשתנות, עשוי לשנות ולגרם לו שקלקול, אז למה להגיד שתתקלקל היום? אז זה עשוי להתקלקל באיזשהו שלב, כן? אז כיוון שכן, אני לא יוכל לסמוך על החזקה.
בא הספר שב שמעת לבנק קצות החושב. שואל שאלה עצומה. הרי בדיני ממונות יש לנו כלל, אני לא יכול להוציא ממון מבן אדם על סמך חזקה, לבד. צריך לפחות שיהיה טענת בריא וחזקה. פה אין טענת בריא, הוא עצמו לא יודע מה זה קרה. הוא אומר, מי אמר? הוא לא אומר שזה בוודאות ככה היה. זאת אומרת שהוא בעצמו לא יודע, אין לו טענת בריא, אין לו טענת בריא, ועל סמך זה שהוא אומר, תשמע, יש חזקת הגוף, לכן אני אומר, תשמע, תשלם לי את הכסף. יא חביבי, יכול להיות שהחמור מת לפני העסקה בכלל, למה שאני אשלם לך? לא, חזקת הגוף. איך חזקת הגוף אתה יכול להוציא על סמך זה ממון? זה קושיית? עכשיו שמעת אתם. כן, תראה, אם הוא רוצה לעשות פשרה, אפשר לעשות הרבה פשרות. הנה חינמי, אם יש אפשרות של פשרה, עד רבה. כן. עכשיו שמעת אתה הולך עם תירוץ אחר. בכוח הקושייה הזו ששאלנו עכשיו, איך אתה מוציא ממון על סמך חזקה בלבד? הרי כידוע בדין תורה להוציא ממון זה בכלל לא פשוט. רק על פי עדים, על פי ראייה מוחלטת אפשר להוציא ממון. סתם ככה, על פי חזקה, בלי טענת בריא, בוודאי אפשר להוציא ממון, איך ייתכן? לכן אומר עכשיו שמעת אתה סברה אחרת. אומר סברה כלל כזה, כל ראותה דלא חזינן, לא מחזיקינן. זאת אומרת, כל בעיה, כל תקלה, כל כלשוננו, כל בג שקורה, לא ראיתי שקרה. למה להגיד שיקרה לבכת? אז כיוון שכן, המציאות שהייתה עד עכשיו היא מציאות מוחלטת. אני לא יכול, הפוך, כאילו, אני עכשיו שאני אגיד שהפרה מתה לפני, אני כביכול מחדש, אני זה שמחדש למציאות. למה? כי אני אומר ש... קרה הדבר לפני כן. אתם שמים למה שקרה, מה שקורה פה. לפי הסמה, אני ממשיך את המצב הקודם. זה השאלה על הקצות. למה אתה ממשיך את המצב הקודם? אפילו אתה מוצאים המון. לפי השם שמעת, זה הרבה יותר חזק. זה שאתה מחליט שזה קרה לפני כן, אתה הוא זה שמוצאים המון. למה? כל ראותה דלא חזינן, לא מחזיקינן. כל ראותה, כל פגם שאתה רואה בדבר שלא ראית, לא תוכל להחזיק אותו. אז במילה, כיוון שכן, זה... מהווה טענה טובה למוכר להוציא את הכסף. אז גם בנידון שלנו, נחזור לנידון שלנו. מה היה הסיפור? עוד פעם, אדם קנה רכב, והמוכר אומר, שמה, אני הייתי אצל המוכר, אצל המוסכניק, המוסכניק אמר לי, יש פה תקלה של מחשב, שילמתי לו, הוא תיקן לי את התקלה של המחשב. אחרי שתיקנתי את האוטו אצל המוסכניק, נסעתי כמה ימים, האוטו נסע, תפקד יפה. אמנם לא נסיעות בין עירוניות, נסיעות בתוך העיר, אבל נסע יפה. לפני כן, גם נסיעות עירוניות, האוטו פתאום היה נתקע לי. דבר שפסק, עכשיו ברוך השם האוטו נוסע טוב. הקונה סבר וקיבל. הקונה לא התנה ולא אמר, תשמע, אני קונה על דעת שבאמת אין בעיות. גם כיוון שאי אפשר להתנות כזה דבר, כי הרי רכב ישן, אתה לא יכול לדעת מה יקרה לו מחר. יש הרבה סיפורים שאדם קנה רכב יד שנייה, לקח אותו למוסך בדיקה, בדק אותו והכל. גם בחדש יש מה. גם בחדש, עוד יותר גרוע. אתה פתאום מתקשרים לכולם, תבואו תחליפו את זה. אני אתמול, האוטו שלי כבר 7 שנים. אתמול הלכתי להחליף את הקרית תבריר, החליפו לכל הרכבים, אני לא ידעת. כבר הלכתי את האוטו, החליף שם, אני את הקרית תבריר. הלכתי להחליף, לא שילמתי כסף על זה. אז את הקרה שהייתה מתחיל, מתחילת הזמן, רק הם עלו עליה לפני שנה וחצי או שנתיים, רק עכשיו עוד יום לתאר, רכב זה דבר שהוא מועד לתקלות. וכיוון שהוא מועד... הוא לא עשה סיבוב. אחרי הסיבוב. אני אומר אפילו יותר מזה, יש לקחו את זה למכון בדיקה. אפילו אחרי מכון בדיקה, עדיין למחרת, אחרי שבוע, שבועיים, אומר, תשמע, הלך ראש מנוע. מה אפשר לעשות? כן, זה דבר שקשה לאמון אותו מראש. זה דומה למה? לשיחות. בשיחות מה ראינו? ששיחה הוא הדין דמבטל מקח, לפי המרן. לפי יש חולקים, זה דבר ששכיח, וכיוון שכן היה צריך להתנות. אז נמצא שאנחנו פה בדבר כזה שהוא עשוי להיות, כמו תקלות באוטו, זה הבעיה, זה כאן, אותו דבר כאן. רק מה, מה השתנה במקרה שלנו מכל רכב? פה אנחנו ידענו לפני העסקה שכבר הייתה בעיה דומה. הוא מספר שהרכב היה נעצר לו לפני כן. רק מה הוא אומר? שהמוסכניק תיקן את התקלה במחשב, ו... תגיד את הקלה במחשב, ועכשיו הכל בסדר. זאת אומרת, היום יצאנו לדרך לעסקה החדשה, גם על סמך דיבורו של המוסכניק.
אמנם, באמת ראינו כדבריו ביום יומיים אחרי שהוא תיקן את האוטו, הוא נסע עם האוטו, הכל היה בסדר. זאת אומרת שהאוטו הסתדר, ככה נראה. אבל יכול להיות שהתיקון לא היה תיקון מושלם, יכול להיות שהוא ראה משהו שהוא רק סיבתי לעיקר הבעיה, ועיקר הבעיה הוא לא סידר. אז מלא כיוון שכן, חזרנו פה לעוד דין. יש דין בסימן שינוו, מראה דינר לשולחני. כן, יש לנו עוד זמן? טוב, מה שנספיק. יש דין שמראה דינר לשולחני. זאת אומרת, אדם יש לו איזשהו מטבע, ומה שנקרא בלשוננו היום, צ'יינג'. הוא מחליף לו, אומר, שמע, תגיד לי, הדולרים האלה לא מזויפים? הוא אומר לו, תביא, מסתכל עם איזה דוש, מקשקש לו על זה. אומר לו, בסדר גמור, זה טוב. הוא הלך עסקה, למחרת הוא רואה את ה-FBI, דופקים לו בדלת. אומר לו, מה, דופק, מה, אתם טעות, אני אזרח טוב. מה, אזרח טוב? בואו נתן לו לבדיקה במשרד. מתברר שהמטבעות היו מזויפים. ואז קרה לו מזה כל מיני נזקים והפסדים. שואל, יכול לתבוע את השולחני הזה, את הצ'יינג' הזה או לא? אז יש לנו דין של מראה דינר לשולחני בשכר, הוא שילם על זה כסף לצ'יינג', כן? זה לא עובד בחינם. אז השולחני הזה נושא בתוצאות של הייעוץ הזה שהוא נתן לו. אפילו לא קנה, אפילו רק יעץ. אבל אם הוא סתם אומר לו, תבדוק לי את הכל, אני מנסה את זה, תבדוק לי, בוא נקרא לך, הוא לא יקר כסף, זה שירות שהוא נתן. אני אקרא לך את לשון מרן. מרן בסימן שין וו, סעיף וו, אומר ככה. המראה דינר לשולחני ואמר לו, יפה הוא. זאת אומרת, טוב, לא מזויף, הכל בסדר. ונמצא רע. אם בשכר רעה הוא, חייב לשלם. זאת אומרת, אני עכשיו קניתי רכב. הוא שילם לי במזומן, מכרתי רכב, הוא שילם לי במזומן. אני רוצה לדעת שהוא לא עובד עליי. אמר לו, תעשה לי עבר הבנקאית, אומר לי, אין לי חשבון בנק. הוא מחשיד אותי, אני לא רגוע. טוב, בסדר, לא רגוע, אז מה אני עושה? הולך לצ'יינג', אומר, שמע, בוא, תביא לי. תבדוק לי את כל השטרות האלה, שהם שטרות טובים, שהוא לא עובד עליי גם בשטרות, שלא זה לי שטרות של מונופול. הוא בדק אחד אחד, הוא אומר, שמע, הכל בסדר. למחרת בא לקנות עם זה במכולת, הולך לעשות עם זה עסקאות, לא מתקבל. אמר, זה מזויף. יכול לחזור לשולחני, השולחני הזה הרי לא עבד בחינם, כן? חוזר לשולחני הזה ואומר לו, יא חביבי, אתה כנראה חלמת כשבדקת את השטרות. השטרות האלה לא טובים, מזויפים. זה, לא יכול לקנות עם הכסף הזה בשום מקום. מה יהיה הדין? יהיה הרב... יפה, אז זה הדין. השאלה אם צריך גם לומר חזי דה הלך כסמיכנה, דעת הרים שתאמר לנו חזי דה הלך כסמיכנה. אז במילה, בקיצור, הדין במקרה שלנו הוא, שכיוון שהוא שמח על המוסכניק, הוא יצטרך להביא את זה שוב פעם לבדיקה, ואם יש ויכוח ביניהם, יקחו לאיזה מומחה שלישי, שיבדוק את הבעיה, ואם מתברר שזה בעיה שהתחדשה אחר כך, אז באמת העסקה קיימת כמות שהיא, ואם יתברר שזה קשור לבעיה ההיא, אז הם יצטרכו לדון בכך טעות. בואו חדורי, לא, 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 לא,